שלום חברים יקרים, אני שמח להיות בביתכם והיכן שאתם נמצאים. היום אני רוצה לדבר על דוד המלך, ובעצם אני רוצה לדבר היום איך להישאר פוזיטיבי, זאת אומרת, איך לא להיכנס למצב השלילי. לא משנה מה יקרה, לא משנה מה אנחנו עוברים, לא משנה מה עובר עלינו, איך להישאר אדם באמת עם המחשבות טובות ולהמשיך את החיים קדימה. אני רוצה לקחת כמה פסוקים ממזמור ל"ד: "לדוד בשנותו את טעמו לפני אבימלך, ויגרשהו וילך. עברך את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. באדוני תתעלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו. גדלו לאדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. דרשתי את אדוני וענני, ומכל מגורותי אצילני. הביטו אליו ונערו, ופניהם אל יחפרו. זה אני קרא ואדוני שמע, ומכל צרותיו אושיעו. אז בואו ניכנס לסיפור קצת עמוק יותר. מה קרה עם דוד? באיזה מצב נמצא דוד? קודם כל אנחנו יודעים ששאול המלך בזמנו וגם כל צבאו וגם כל החברים של הפרלמנט שלו, כולם, כולם, כל הרשויות, כל השלטונות, הם רודפים את דוד. הם רודפים את דוד. כדי להרגו. והוא בורח לאבימלך. אבימלך בזמנו זה מלך של הגויים. הוא בורח אליו, ובעצם אבימלך הוא גם אויב לא פחות משאול המלך. שאול המלך לא היה אויב לדוד. זאת אומרת, הוא עשה את עצמו אויב. הוא רצה להרוג את דוד כי קינא בדוד וצנע אותו, ואנחנו יודעים שרוח... הרעה נכנסה בשאול המלך. ואז אנחנו רואים שהוא בורח במקום לבוא לשלום, איך שאנחנו אומרים, הוא בא אל האויב שלו. הוא בורח למקום איפה שיכולים להרגו מידי. ואז הוא מראה את עצמו, זה חוכמת אלוהים, שכאילו הוא משוגע. ואנחנו מכירים את הסיפור מהכתובים שאבימלך אומר, את מי הבאתם לי? משוגעים מספיק לי פה במדינה שלי, למה הבאתם אותו אליי? זה לא דוד, איזה דוד זה? דוד נמצא במצב קריטי, במצב גרוע ביותר מבחינה, מבחינה הריאלית, מבחינת הגשמית של העולם הזה. הנפש יכולה ליפול לפני שהוא נופל בגופו, לפני שהוא מת. אבל מה הוא אומר? הוא אומר, עברך את אדוני בכל עת. איך אני מברך את אלוהים? תמיד תהילתו בפי. מה זה תהילה? זה הלל, זה יש את החוויה, זה הודיה לאלוהים. הוא אומר, אני אעלל את אלוהים. תמיד, לא משנה מה אני עובר. לא משנה אם טוב לי או רע לי או אויב תוקף אותי, אני אהלל את אדוני. למה? למה הוא אומר את זה? כי הוא יודע, הוא מכיר את מי שקרא לו, הוא יודע שמי שנתן לו את הקריאה הזאת, מי ש, שבחר בו, הוא נאמן, זה הכל. אתם זוכרים את המזמור כ"ג? כתוב שם, אם ילך בגי צלמוות לא ירערה כי אתה עימדי. מי? אלוהים עימדי, זאת אומרת איתי. שבטך ומשנתך. מה זה שבטך ומשנתך? זה דבר האלוהים וזה רוח הקודש. המה הנחמוני. הם מביאים לי מנוחה. אבל זה לא סוף סיפור. דערוך לפני שולחן נגד צורריי. זאת אומרת, דוד יודע את סוף הסיפור. אנחנו חייבים לדעת, אם אנחנו עוברים משהו, זה לא אומר שזה יהרוג אותנו, וזה יהרוס אותנו, וזה יעצור אותנו. אנחנו עוברים כל מיני צרות, ושאול הש... אלרום עם פרק ה', hey, אומר שאנחנו מתעללים לא רק בחסד שעומדים בו, אלא גם בצרות. למה? בואו נראה למה אנחנו מתעללים גם בצרות, זה מאוד מעניין, זה מאוד מעניין. אני מקווה שאתם מקבלים את הלימוד הזה, וזה יעקל עליכם לחיות חיים שלמים באלוהים, בשם ישוע. אמן. פרק ה' של אל הרומים, הבשורה אל הרומים, על כן לאחר שהוצדקנו על סמך אמונה, יש לנו שלום עם אלוהים, הודות לאדוננו ישוע המשיח. דרכו יש לנו גם גישה באמצעות אמונה לחסד הזה שאנו עומדים בו. באמונה אנחנו ניגשים על החסד. ואנו מתעללים בתקווה אל כבוד אלוהים, אך לא זאת בלבד, אנחנו מתעללים גם בצרות, שכן יודעים אנו כי הצרה מביאה לידי סבלנות. ממש מעניין. והסבלנות לידי עמידה בניסיון, ועמידה בניסיון לידי תקווה, והתקווה אינה מכזיבה, כי אהבת אלוהים עוצקה לתוך ליבנו על ידי רוח הקודש שניתנה לנו. עכשיו הוא אומר, סוף דבר זה אהבה, והוא עצמו בפרק ח', פרק שמונה, הוא אומר, אלוהים כל כך אוהב אותנו, שנתנו יחידו עבורנו, איך לא יעניק איתו לנו את הכל? אז זאת אומרת, אנחנו חייבים להבין שאלוהים, הוא יודע את הסוף שלנו, והוא יודע איך להציל אותנו, ואם אנחנו עוברים משהו, זה עוד לא הסוף. יש לאלוהים מילה אחרונה, דבר אחרון. עברך את אדוני בכל עת, בכל עת זה בכל עת, בכל הזמנים. תמיד תהילתו בפי, באדוני תתעלל נפשי. למה נפש? מה זה נפש? נפש זה הרגל שלנו, זה קו המחשבה שלנו, או קו המחשבות שלנו, זה בעצם התגובות שלנו, זה הקבלה שלנו, איך אנחנו מקבלים. אז חשוב להבין את זה, הוא אומר, באדוני תתעלל נפשי. ישמעו ענבים וישמחו. קודם כל באדוני הוא אומר פה י"ו ה"ו. Hey, hey. זה שני ה hey, פה, אותיות ה. אותיות ה זה מספרם חמש. חמש. חמש זה חסד. חסד על חסד. חסד על חסד. וכתוב ביוחנן, בבשורה אל יוחנן, פרק א', ש... ממלוא, ממלואו של ישוע המשיח קיבלנו חסד על חסד. יש חסד על חסד לעבור את כל מה שאנחנו עוברים, ולכן, בה' תתעלל נפשי ישמעו ענבים וישמחו. מה זה ישמעו ענבים? מי זה הענב? הענב מישהו שמאמין בדבר האלוהים. הענב זה מישהו שבאמת מאמין בכל הכתובים. הענב זה מישהו שמאמין במה שאלוהים אומר, ולא משנה מה. מה שהאדון אמר זה כן ואמן. ישמעו ענבים וישמחו. זאת אומרת שיש אנשים בסביבך או מסביבך שהם ענבים, אחים ואחיות שלך. הם ישמעו שאתה בזמנים הקשים מהלל את אדוני, נפשך מהללת את אדוני. הם יראו את העדות הזאת והם ישמחו. זאת אומרת, אתה תעשה מצווה, אנשים דרכך יקבלו שמחה, זה מצווה גדולה, uh, חברים, הללויה. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. גדלו לאדוני איתי. זה ממש מע... מעניין בעברית, הוא אומר שאנחנו צריכים לגדול. הוא מזמין אותנו, גדלו לאדוני איתי, הוא אומר, כך אני גודל. שיוויתי ה' לנגדי תמיד, גדלו לאדוני איתי. איך אנחנו גדלים? איך אנחנו גודלים לאדוני? אנחנו מרוממים שמו יחדיו, זה גם משהו חשוב ביותר. יחד זה יחד, יחד ממילה אחדות. אנחנו חייבים אחדות. עם האחים והאחיות שלנו, עם אנשים ענבים, עם אנשים אשר מקבלים את דבר האלוהים. מה זה אנשים ענבים? בפרק של ס"א, שישוע בחר, כשהוא נכנס ביום השבת, אני מאמין שזה היה סוף שבת, והוא בחר בפרק של ס"א, זה הפטרה. הפטרה. סמך א' של ישעיהו, ותראו מה הוא אמר, מאוד מעניין, זה מאוד מעניין, אנחנו מדברים על אנשים ענבים. ישוע בחר בשלושת הפסוקים האלו, רוח אדוני, י' ה' ה' עלי, יען משך אדוני אותי, לבשר ענבים. רק ענבים יכלו לקבל את זה. שלחני לחבוש לנשברי לב, לקרוא לשבויים דרור, ולאסורים כך כוח, לקרוא שנת רצון לאדוני. וכולי וכולי. עכשיו, חבר'ה, הוא אומר, הבשורה שלי לענבים, רק ענבים יכלו לקבל את הבשורה, וכתוב שהוא סגר את זה ואמר, כעת התמלא הכתוב. התמלא הכתוב. זאת אומרת, זה העיתוי של מילוי הכתוב. זהו. אני באתי. עכשיו, הם רצו להרגו. אבל רק ענבים קיבלו ממנו את הדבר. אם בן אדם ענב, הוא מקבל. ודוד המלך אומר, אם אתה ענב, בוא איתי, בוא יחד, באחדות, נרומם את שם אדוני. זאת אומרת, בלי כל מיני סיפורים, בלי כל מיני שאלות, בלי כל מיני בלבולים, תסלחו לי על ביטוי כזה. בואו נרומם את אדוני, לא משנה מה קורה. זה הזמן לרומם את אדוני, אבל יחדיו. יחדיו, זאת אומרת, באחדות. ואנחנו יודעים שכשאנחנו באחדות, אם שניים או שלושה יתאספו בשמי, אני אהיה בקרבם, אמר ישוע, זה אחדות. וישוע אמר, תישארו בירושלים, וכתוב שהם היו באחדות. הם היו באחדות בין... יחדיו היו בירושלים ורוח הקודש נפלה עליהם והתחילה התעוררות בעצם בירושלים אצל התלמידים והם בישרו את הבשורה ובאותו יום שלושת אלפים איש קיבלו את האדון. תראו כשאנחנו מרוממים את שם אדוני בענווה ביחד שמאמינים ובאחדות עושים את זה אם אנחנו עוברים דברים לא קלים זה עובר רוח הקודש באה הכל עובר, ואלוהים נותן לנו לא רק תשובה, הוא נותן לנו פתרון לכל דבר. עכשיו, דרשתי את אדוני וענני, ומכל מגורותיי אצילני. מילה פה דרשתי, זאת אומרת, זה לא ביקשתי, זה לא אולי כן, אולי לא, אולי למה לא, זה דרשתי. לדרוש אתה יכול כשאתה מכיר. כדי לדרוש את אדוני אתה חייב להכיר אותו. כדי להכיר את אדוני אתה חייב להכיר את בנו. ישוע אמר, אני דרך האמת והחיים, אין איש יכול לבוא אל האב חוץ מדרכי. אתה צריך לקבל את ישוע המשיח בקרבך, בלבבך, ואז אתה תוכל לדרוש את אדוני. אתה יכול לדרוש מישהו שאתה מכיר אותו, ואתה יכול לדרוש ממישהו שאתה סומך עליו, שאתה יודע שיש לו תשובה. הוא אומר, דרשתי את אדוני. דרשתי את אדוני, זו הגישה שלנו, חבר'ה. אנחנו מכירים את אדוני, לכן אנחנו דורשים את אדוני. זאת אומרת, אנחנו דורשים את אדוני ללא כל מיני שאלות, ללא כל מיני תשובות אנושיות. אנחנו דורשים את אדוני בלב פתוח. אנחנו יודעים שאלוהים אהבה הוא, ואנחנו דורשים אותו, ואנחנו יודעים שהוא יודע לענות. דרשתי את אדוני וענני ומכל מגורותי אצילני זאת אומרת הוא יציל אותנו הביטו אליו ונערו ופניהם אל יכפרו הוא אומר שאתם לא תבושו פניהם אל יכפרו אף פעם לא תתביישו מזה שאתם מאמינים באדוני כשאתם עוברים משהו אולי אנשים מסתכלים עליכם אנשים לא ענבים ואומרים אהה אתה רואה, האמונה שלך לא נכונה, אימנת לא נכון, אתה רואה, נו איפה האלוהים שלך? הם לא אומרים לך אולי, אבל חושבים ככה, אולי אומרים אפילו, מה האמונה שלך המשיחית הזאת? זה עזר לך? מה עם המצב הזה? מה עם הילדים? מה עם הפיננסים? מה עם הבריאות? חבר'ה, חכו רגע, כי מילה אחרונה לאלוהים. והוא יודע להציל את הענבים, הוא יודע להציל את אלה אשר דורשים אותו. עכשיו בואו נמשיך. זה אני קרא ואדוני שומע, ומכל צרותיו אושיו. זה אני, אני אוהב את זה. מה זה אני? אני, הוא לא מדבר על זה שהוא אני, אין לו כסף, אין לו אוכל. למרות שגם כאלה יש, ואנחנו חייבים לעזור להם. באמת, זו מצווה גדולה לעזור לאנשים כאלה. כי ישוע המשיח אמר שתמיד עניים יהיו בקרבכם. אז זה העניין שלנו לעזור לאנשים כאלה, זה כן. אבל אני פה ממילה אני עניי הרוח. אני רוח, זאת אומרת, אני תמיד דורש את אדוני. מה שלא יהיה תמיד חסר לי. אני רוצה אותו יותר ויותר. עניי הרוח, מה יהיה איתם? ישוע אמר, בואו נקרא יחד במתי פרק, פרק ה'. מתי פרק ה', ישוע דיבר על עניי הרוח, זה מאוד מעניין, הללויה. מתי פרק ה'. פסוק שלוש, אשרי עניי הרוח כי להם מלכות השמיים. זאת אומרת, כשאתה עני, מלכות השמיים שייכת אליך, וכשמלכות השמיים באה עלי האדמות, אתה מקבל, אתה מקבל מאדוני את הישועה. כשאנחנו, הוא אומר, מכל, צרותיי, מכל צרותיו הושיעו. חבר'ה, כשאנחנו מדברים על הישועה, זה לא רק ישועת הרוח או ישועת הנפש, זה גם ישועת הגוף, זה גם הישועה שלנו מכל מיני מצבים קשים, מכל מיני מצבים בלתי נסבלים, מכל מיני מצבים שאנחנו לא יכולים לנצח בעצמנו. אם אנחנו באמת עניי הרוח, אנחנו דורשים את אדוני, אנחנו, אני זה עניו. זאת אומרת, מאמינים שלאלוהים יש תשובה, אז אני אומר לכם שאדוני ייתן לנו מענה בזמן הנכון, ככה שכולם יראו את עדות אלוהינו בחיינו. בואו נתעודד יחד, בואו יחד נרומם את שם אדוני, בואו יחדיו נרומם אותו, כי ראוי אדוני לכל תהילה. עכשיו, הוא אומר, אני קרא. אם אתה לא קורא לאדוני, אתה לא מכיר אותו. אם אתה מכיר אותו, אתה קורא לאדוני. קראני ואעניך, כתוב בירמיהו. עכשיו, אני רוצה ללכת לאל הקורינתים. שנייה אל הקורינתים. שאול השליח אומר משהו מעניין מאוד, שתמיד לאלוהים יש את התשובות ואנחנו חייבים להישאר באמונה, חייבים להישאר בפוזיטיביות, לא להיות שליליים. השנייה לקורינתים, פרק ב', פסוק יב', 12. כאשר באתי לתרועס, לבשר את בשורת המשיח, גם נפתח לי פתח מטעם האדון. זאת אומרת, הכל היה מוכן, הוא יכל לבשר, הכל טוב יפה, אך לא היה מנוח לרוחי, מפני שלא מצאתי את טיטוס, אחי. אז נפרדתי מהם ויצאתי אל מקדוניה. אבל תודה לאלוהים, הללויה, אבל תודה לאלוהים המוביל אותנו במסע ניצחון במשיח ומפיץ על ידינו את ניחוח דת אלוהים בכל מקום. תראו מה אומר שאול השליח, אבל תודה לאלוהים המוביל אותנו במסע ניצחון במשיח. לאלוהים יש ניצחון בשבילנו, לא משנה מה אנחנו עוברים. עברך את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. זאת אומרת שאני לא אסתכל על מה שהולך מסביב לי, על מה שאומרים לי, על מה שרוצים לעשות לי. אני מסתכל ומביט אל אדוני, כי הוא יודע את סוף, את סוף, <laughs> את סוף יומיי. אפילו לא רק את סוף המצב שלי, את סוף יומיי עלי האדמות הוא יודע, אנחנו יודעים שאלוהים מכין משהו טוב ביותר עבורנו, ואנחנו יודעים שצריך, לא רק אפשר, צריך לפתוח באדוני, ביטחו באדוני עד היד כי ביה ביעדון עצור עולמים, הללויה. אנחנו בוטחים באדוני ולא נבושה. אנחנו מהללים את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפינו, תמיד אנחנו מהללים אותו בנפשנו, תמיד כשהנפש שלנו מתחילה בעצם לקבל את משהו אחר, אנחנו אומרים, נפשי, תהלל את אדוני, ברכי נפשי את אדוני. איך אמר דוד המלך? ברכי נפשי את אדוני, לא משנה מה. ברכי נפשי את אדוניי, כי הוא יודע את כל מה שהוא עושה והוא יודע יותר טוב. ובסוף, כשהוא מוציא אותנו, או מוצא את האור שלנו כצהריים, כשמש בצהריים, בצוה... אנחנו אומרים, או, oh, תודה, אבא, תודה. אבל בואו נודה לו עכשיו, כעת. שאנחנו נמצאים בכל מיני מצבים לא ברורים לנו. זה מה שחשוב, זה האמונה. זה האמונה. מה זה האמונה? אמונה ממילה להתאמן, אתה מתאמן, אתה מתאמן. זו האמונה. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם, האמונה היא לא אמונה כשהיא רואה, האמונה כשהיא לא רואה, זה האמונה. בואו נאמין יחדיו. ועוד אני רוצה לתת לכם, יש היום הרבה פסוקים, אבל אני מאמין שרוחכם, מתחזקת. הללויה. תודה לאל. ק"ג, מזמור ק"ג. ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו. אס הולח לכל עוונחי, הרופא לכל תחלואי, תראו, זה, לכל מצב זה מתאים. הגואל משחת חייכי, המאטרחי חסד ורחמים, המשביע בטוב עדך, תתחדש כנשר נעורייכי. עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל השוקים. זאת אומרת, אני לא יודע, אני לא יודע באיזה מצב אתה נמצא, אבל הפסוקים האלה מתאימים לכל מצב, לכל מצב, ואתה יכול לפתוח באדוני אברכה את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. באדוני תתעלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו. אנחנו יכולים את זה, ואנחנו יכולים לחיות כך, ואז אנחנו נראה ברכות רבות של אלוהים, כי הוא הכין, הוא הכין שולחן. הוא הכין משהו טוב עבורנו. הוא הכין לנו חג. חבר'ה, לכן אני מברך אתכם היום, אני רוצה גם להתפלל עבורכם, בואו נתפלל ביחד בשם ישוע המשיח, הללויה, תודה לאל, תודה לאל. אנחנו נחזור, אני אקריא לכם עוד פעם את הפסוקים שהתחלתי ונתחיל להתפלל. אברכה את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. באדוני תתעלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו. גדלו לאדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. דרשתי את אדוני, וענני, ומכל מגורותי אצילני. הביטו אליו, ונערו, ופניהם עליכפרו. זה אני קרא, ואדוני שמע, ומכל צרותיו אושיו. אבינו שבשמיים, אני מתפלל היום עבור הצופים שלנו. אבא אדוני, אני מתפלל שכולנו, אבא, לא יוצא מן הכלל, כולנו נוכל להגיד שהפסוקים האלה מתאימים לנו, ואנחנו כן נחיה על פי הפסוקים האלה בחסד של אלוהים. אבא אדוני, אני מברך אותם, ואני מתפלל, אבא, שאתה תציל כל אחד ואחד. מהמצב הקשה שהם נמצאים בו. אבא אדוני, שלח את המלאכים שלך, רוחות האש, רוחות שרת, אבא, לשרת את האנשים האלו. אבינו מלכנו, תגלה להם את האמת, והאמת תשחרר אותם. אבא, שרוח הקודש תבוא אליהם, ותיתן להם רוח של חוכמה והתגלות, להלל את אדוני וממש להשתחוות. בשם ישוע המשיח, אמן. חברים יקרים, אם אתם עדיין לא מכירים את ישוע המשיח שהעם שלנו קורא לו ישו שזה לא שייך בכלל, אם נוסיף עוד עין כי קוראים לו ישוע או קראו לו ישוע כשהוא נולד בזמן הברית מילה שלו נת... נ... נתנו לו שם ישוע, למה? כי אמו שמע ממלאך שזה השם שלו עכשיו אם אתם עדיין לא מכירים אותו, תוסיפו עוד עין לישו, ואז תראו שזה ישוע, יפקחו עיניכם, תתחילו לראות. אתם צריכים פשוט לקבל אותו בלבבכם. תפילה קצרה, אבל אמיתית. אתם יודעים מה? אלוהים שומע תפילה, וגם אלוהים ראה לבבות. אם אתם תעשו את זה אמיתי, זהו. חזרו אחריי בתפילה הזאת. אבינו שבשמיים. אלוהים חיים, אני מאמין שישוע הוא הגואל והוא המושיע. אני פותח את ליבי, ישוע, כנס את לי, אל ליבי, תהיה המושיע והאדון שלי. אני מאמין שבך יש לי חיי נצח, חיי עולם. בשם ישוע המשיח אני מתפלל, אמן. אם התפללתם, כתבו לנו, אני רוצה לדעת מאיפה אתם. אני אעזור לכם למצוא קהילה טובה, היכן שילמדו אתכם, ואתם תגדלו, תגדלו לאדוני יחדיו. שלום לכם מירושלים.